יפות שלי, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. אז כמו שראיתן שטפתי פנים, צחצחתי שיניים, התאפרתי טיפה ככה להרגיש טוב עם עצמי. יש לי גם כמה דברים שאני רוצה לצלם עוד מעט, אז ככה כבר התארגנתי לעצמי, הכנתי לי פה כוס תה. עוד לא אכלתי ארוחת בוקר, אבל אני אוכל עוד מעט. האמת שיש לי ככה כמה חבילות להראות לכן. הגיעה לי חבילה שהזמנתי מאסוס ועוד כמה חבילות יחס שהגיעו פה והתווספו ושלא הראיתי לכן, אז תכף אני אראה לכן הכל. האמת שזה ממש כיף לי לקבל חבילות בימים האלה, כי זה קצת מרגיש לי כמו שגרה ומשהו נורמלי, וגם ככה אני בבית כל היום, אז כאילו יש לי משהו להתעסק בו, זה ממש נחמד. אבל לפני שאני אראה לכן את החבילות, האמת שיש לי משהו שרציתי לספר לכן, לשתף אתכן, משהו שהוא מבחינתי די מרגש. זה איזושהי אבן דרך שככה מוכיחה לי שאני בכיוון הנכון, בדרך הנכונה, שהקהילה שאני בונה סביבי היא איכותית, וככה לאט לאט אנחנו גדלות, וזה הכי כיף לי בעולם. ומה שאני רוצה לספר לכם זה שנבחרתי להיות בקבוצה של 10 בנות שבכל חודש יקבלו מוצרים להתנסות של פאקינג אסתי לאודר. אני יודעת שכאילו מהצד זה נשמע כזה, אז היא מקבלת מוצרים של אסתי לאודר, אבל זה כאילו חברה שאני תופסת ממנה חברה רצינית. אני מסתכלת שנה אחורה, כאילו לא האמנתי שאני אגיע לזה, אבל כנראה שאני צריכה להאמין בעצמי יותר, והעבודה קשה משתלמת. ואני אספר לכם ככה טיפה על השטאפ הזה. בעיקרון זה מוצרים שאני בוחרת, שזה עוד יותר מרגש, כי כאילו אני בוחרת מוצרים לפי הצרכים שלי, לפי האור פנים שלי, לפי מה שמעניין אותי, ולא רק מה ששולחים לי וכאילו אני צריכה להציג את זה או משהו. זה באמת דברים שאני בוחרת בשבילי, ואני אתנסה בהם, ואז בעצם אני אראה לכן. זה גם כיף שאני כאילו יכולה להתנסות בעוד דברים כדי להמליץ לכן על עוד דברים, או לא להמליץ לכן על עוד דברים. כאילו זה כיף שיש לי יותר אופציה להתנסות, כי מן הסתם אני לא יכולה לקנות את כל המוצרים שאני מראה, זה המון כסף, במיוחד בתקופת החל"ת, אי אפשר לקנות את הכל. אז באמת כשאני מצליחה להתנסות בדברים מסוימים ולהמליץ לכן על מה שאני אהבתי, ואתן יכולות גם לבחור מה שאני המלצתי, מה מתאים לכן, אז זה הכי כיף לי בעולם. אני הרבה פעמים כאילו מסתכלת על המלצות של בנות שאני ככה סומכת עליהן, ואני מקווה שאתן סומכות עליי ועל ההמלצות שלי, ואני כבר מחכה לקבל את המוצרים ואני אשתף אתכם יותר בהמשך. כן, היה לי חשוב ככה לספר לכן, כי אתן באמת במשפחה שלי זה כמו לשבת עם חברה טובה ולספר לה ולהתרגש ביחד. אני יודעת שאתם תשמחו בשבילי ותפרגנו לי, אז זה הכי כיף לי בעולם לשתף בדברים האלה. ועכשיו אני אשתה לי את התה שלי, לפני שהוא מתקרר. גם הכנתי לי פה קינדר בואנו. אני עוד מעט אוכל ארוחת בוקר, אבל בא לי איזה משהו מתוק ככה ומשנש. חוץ מזה, אני אעשה לי פה פצע ענקי שלא עובר כבר איזה שבוע. תכלס אני אשמה. אני יודעת שכאילו אסור לגעת בפנים, אני כל פעם עושה את זה. טפו טפו טפו, הפנים שלי באמת די כאילו לא בעייתיות. אבל היה לי פה את ה... היה לי פה פצע לבן כזה שהוא בפנים, נכון? אתם מכירות שזה בפנים, שזה לא מוגלה ויוצא. ואני לחצתי, מה זה לחצתי? עד שמשהו יצא ככה, כזה קטן. לחצתי ולחצתי ולחצתי. יום אחרי זה קמתי עם כזה דבר. שזה, מה זה צפוי? כי זה כבר קרה לי, כי אני כל פעם עושה את הטעות הזאת מחדש. אבל מה אני אעשה? זהו, חוץ מזה, תספרו לי איך עובר הסגר. האמת שאני עוד די בסדר, אני עוד לא ממש משתגעת. אני כן בן אדם שיכול להיות הרבה זמן בבית. אבל גם זה בטח יגיע לקיצו. כאילו אני פחות מרגישה את זה בגלל שאני מנסה להעסיק את עצמי ביצירת תוכן, וגם זו תקופה כזה של חגים, אז כל כמה ימים כאילו כולם בבית ויש חג וארוחת ערב וזה וזה, אז אני כאילו פחות מרגישה את זה. וואי, ולא דיברתי איתכם גם אחרי כיפור. האמת, הצום עבר לי בסדר, היה לי כאבי ראש מטורפים. אני תמיד סובלת מכאבי ראש, אם אני לא אוכלת, אם אני לא שותה,
ישר מתחילים לי כאבי ראש, אבל מה שמעצבן שזה התחיל לי כאילו כבר בערב שהתחיל הצום, אני לא מבינה למה, כי אני אכלתי ושתיתי מים והכל, וכבר בערב התחילו לי כאבי ראש, נראה לי זה משהו פסיכולוגי. כאילו כן היה לי קשה, כי בלילה התעוררתי מלא, ואני גם לא ישנה עד מאוחר, אתן יודעות את זה, אני לא מאלה שכאילו יכולות להעביר את הצום בשינה, למרות שאני גם לא כל כך מאמינה בזה, כי כאילו את צריכה להרגיש את הצום. אבל קניתי לי יום לפני פאזל 1,000 חלקים, וזה ממש העביר לי את הזמן, למרות שלא סיימתי אותו, אבל זה ממש ממש העביר לי את הזמן, וזהו. איך עבר עליכן הצום? תספרו לי, מעניין אותי לשמוע. זהו, אני אסיים לשתות רגע את התה שלי, ואני באה להראות לכן ככה מה הגיע לי פה, אז אני כבר חוזרת עליכן. טוב, אני אתחיל מהחבילה, לדעתי הכי מעניינת שזה מאסוס, אני אומרת הכי מעניינת כי כשהעליתי סטורי שהזמנתי את המגפיים שכבר תראו, מלא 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 בנות כתבו לי לעדכן האם הן נוחות ואיך הן הגיעו ואיך המידה ואיך האיכות וכל זה, אז הנה אני פה לעדכן אתכן כמובן. קודם כל, כשהזמנתי באמת מלא בנות כתבו לי לא להזמין בשקלים, להזמין ברובל ואז לשנות את המיקום לטורקיה, או להזמין בפאונד. אחרי זה נכנס לבדוק וזה באמת יוצא יותר זול. ספציפית בהזמנה הזו, האמת שהיא הייתה די זולה ובחיר סבבה גם בלי קשר, כבר אני אגיד לכם מחירים והכל, אבל שתדעו ככה לפעם הבאה, אני האמת שמעתי על זה, וכל פעם כשאני באה להזין אני שוכחת מהטריק הזה, אז הפעם באמת בגלל שהציפו אותי אז אני מעבירה את זה הלאה, מעדכנת אתכן. בסדר, אני אתחיל מהפריט שבאמת לשמוע התכנסנו כאן, וזה המגפיים האלה, שגם הראיתי לכן בסרטון טרנדים, שהנעליים האלה כאילו מה זה הולכות עכשיו, והקפצתי תמונה של הנעליים האלה שהזמנתי, ובעיניי קודם כל הן מהממות, הן צ'אנקי אבל הן לא גסות מדי, הן לדעתי יתאימו לכל סגנון, בין אם זה עם סמלה, בין אם זה עם ג'ינס, עם כל דבר באמת, כי הן לא גסות מדי, וזה מה שממש אהבתי בהן. אהבתי שזה עם האבזמים הזהובים, זה ככה מתאים לי לתיקים, רוב התיקים שלי עם זהב ו... זה משהו שאני ככה מסתכלת עליו. עכשיו, לגבי המידה, אני עשיתי טעות, וכאילו מה זה טעות? ידעתי שאני עושה את זה, זה לא היה בטעות, אבל לצערי אני הזמנתי מידה יותר, זה מהקולקציה של אסוס, כאילו מהפריטים שלהם, שכנראה הם מייצרים, לא יודעת, ואחותי פעם הזמינה נעליים של החברה שלהם, שהגיעו כולם קטנות, הזמינה במידה שלה, והכל הגיע קטן. והיא אמרה לי שכאילו זה הגיע קטן, שאולי אני אשקול לקחת מידה יותר, ובאמת נמחצתי ולקחתי מידה יותר, אני 39, ולקחתי מידה 40, וזה באמת הגיע גדול. שזה די מבאס, כאילו האמת שמדדתי את זה עם גרב רגילה, אבל זה גדול, כאילו זה לא הטיפה המקום שיש מקדימה, זה די גדול. זה באמת לא באשמתם, זאת אשמתי, אני הזמנתי מידה יותר, אם אתן מזמינות תזמינו את המידה שלכן האמיתית. הדבר השני שקצת ביאס אותי, שזה כבר כן באשמתם, זה שפה יש מין שריטה כזו, כמו חור כזה, אני לא יודעת אם זה עובר במצלמה, אני מקווה שכן. אבל זה מבאס, כאילו זה לא ממש נורא, כי לא באמת רואים את זה, אבל כשאת קונה נעל חדשה, בא לך שהיא תבוא פיקס, שהיא תהיה חדשה, בלי שריטות, בלי עניינים, זה קצת מבאס. לגבי האיכות, זה לא נעל ניאור, כמובן שמרגישים את זה, גם המחיר שלה, המחיר ההתחלתי שלה הוא 185, זה מאוד זול, אני לא מצפה שזה יהיה עכשיו איכות סופר דופר. מבחינת נוחות זה סבבה, לבשתי כאילו בבית רק נעלתי אותן, מרגיש סבבה, שוב, עדיין לא ממש יודעת מבחינת אם אשים אותם כל היום, האם זה יהיה נוח, אבל הן כן מרגישות סבבה. אני אראה לכם את שניהן ביחד, אני כאילו מראה לכם רק בנפרד, אז הן נראות ככה. מבחינת יופי הן ממש יפות. האמת שאני קצת מתלבטת אם להחזיר אותן בגלל הסריטה וגם כאילו בגלל המידה, ואז להזמין כבר מידה פחות, או להשאיר כבר אותן, כאילו אין לי כוח להתעסק בזה, אני מודה. עכשיו, לגבי המחיר, הן עלו 185. עכשיו, מסכום מסוים באסוס יש משלוח חינם, 185 עדיין לא היה לי משלוח חינם, והיה לי קוד קופון של 20% הנחה. אז מה שעשיתי כדי שיהיה לי משלוח
חינם, הוספתי בעצם שני פריטים. הפריט הראשון זו חגורה שחורה בצבע זהב, עם אבזם בצבע זהב, שכזה היה חסר לי, רגע, פוקוס. ואמרתי, יאללה, אני אוסיף את זה, אני לא זוכרת את המחיר, אני אשאיר לכם קישורים למטה, משהו כמו 30 שקלים באמת, לא יותר מזה, 30-40. ויש לי חגורה באמת עם אבזם כסוף, ויש לי חגורה של גוצ'י שהיא קצת עם יותר נוכחות. משהו כזה דק, אמרתי, יאללה, אני אזמין, ואז יהיה לי את המשלוח חינם. המשלוח עולה איזה 50 שקל, אז זה כבר משתלם. ואז גם ראיתי את הכובע החמודי הזה בצבע בז'. אני מתה על כובעים, כן, אני אוהבת שזה ככה עומד פה ככה. שגם הכובע הזה עלה ממש גרושים, כאילו 10, 15, 20, לא יודעת, משהו כאילו ממש זול. וזה בצבע בז', זה הולך להתאים לי לכל הבגדים בחורף, ואמרתי, יאללה, אני אוסיף גם את הכובע. ואחרי שאוספתי את שני הפריטים האלה, בעצם היה לי משלוח חינם, ועל זה 20% הנחה, ושלושת הפריטים יצאו לי ב-200 שקלים, כולל משלוח. אז לפעמים שווה להוסיף עוד פריט שהוא יחסית זול, ואז יש לכם משלוח חינם ואת ההנחה, וזה יוצא ממש ממש שווה. כאילו רק הנעליים אמורות לעלות 185 עם הפריט הזה שהוספתי, וזה יצא 200 עגול, פצצה. אם הייתי מזמינה רק את הנעליים עם המשלוח, זה כבר הגיע ל-240, משהו כזה. וזהו, האמת שאני ממש מרוצה. אם אתן מזמינות את הנעליים, תזמינו במידה שלכן, כי חוץ מזה הן באמת מאלפות. ונראה לי אני צריכה לקנות כאלה יותר איכותיות, כי אני מרגישה כבר שבא לי כאילו לשים אותם עם כל לוק, הן הולכות לשמש אותי. ורגע, אני אוריד את הכובע הזה, כן. זהו, כן, אני מבחינתי, כשיוצאים מהסגר הזה, חורף בחוץ כבר, די, אני כאילו יוצאת עם מגפיים ועם כובע, די, נמאס לי, נמאס לי. טוב, נעבור לעוד כמה חבילות שהגיעו לי, שבא לי להראות לכן ולשתף אתכן, אז יאללה, אני אביאה אותן, דקה. אז החבילה הראשונה שקיבלתי היא משני יעקובי, הוצאתי לכן פה ככה להראות לכן. זה קולקציה חדשה שהם הוציאו לכבוד ראש השנה. קולקציית פרחי בר, ותראו איזה יופי, אתן זוכרות, זה, אוי רגע, זה פרח מיובש כזה שהם שמות באריזה שזה מושלם. והפרח פה, אתן זוכרות, זה הפרחים שהיינו נושפות עליהם והם היו עפים והיינו מבקשים משאלה כשהיינו קטנים. כן, המצב של הציפורניים מזעזע. פוקוס, זוועה. בקיצור, לענייננו, כתוב פה make a wish. ופה בצד השני גם, אם אתן קונות את זה כמתנה, אפשר לכתוב משהו, כאילו זה גלויה, אז זה ממש ממש יפה. ובעצם בדרך כלל זה מגיע עטוף בשקית בד, הפעם זה מגיע באריזה מיוחדת לקולקציה הזו. והשרשרת שאני בחרתי, הנה, הכינותי אותה פה מראש, זו השרשרת הזו, תראו איזה יפה הצורה שלה, זה מה שכאילו ממש ממש אהבתי, שהצורה מיוחדת בטירוף. תראו איזה יפה, כאילו הפרח שמוטבע פה, זה כאילו ממש כמו הפרח הזה, נכון? זה לא רק אני. זה כל כך יפה, כאילו לחשוב על כל הפרטים הקטנים האלה. אז זו השרשרת. כן, אני אשאיר לכם קישור לשרשרת שאני בחרתי. אם אני לא טועה, קוראים לה באתר שרשרת נוי, אבל אני אבדוק את זה ואני אשאיר לכם קישור. טוב, ממה בא לכם להמשיך? הבאתי הכל לפה, שזה יהיה נוח. אני אמשיך מביוטיקר, שעדיין לא ניסיתי את המוצר. אז ביוטיקר שלחו לי את המפיץ ריח ועדים קרים. האמת, כשהעליתי לסטורי, מלא בנות כתבו לי שהם בעלם שיש את זה בביוטיקר ושזה עולה, אם אני לא טועה, 40 שקלים, ושכאילו מפיצים כאלה הם ממש יקרים בדרך כלל. אז באמת איזה כיף שהם מנגישים דברים שהם יקרים יותר בדרך כלל וכל אחד יכול לקנות. מבחינת השימוש עוד לא ממש קראתי את ההוראות, אני מודה, פשוט כי אין לי ריח שאני רוצה להפיץ. הם הוסיפו לי פה האמת בחבילה את ה... ריח תפוזים הזה, שאני ספציפית פחות אשים ריח תפוזים בחדר, אז אני צריכה לקנות כשיהיה לי זמן. אני אקנה משהו כזה עדין, וניל, ריחות כאלה עדינים, תפוזים קצת חזק לי, אני מודה, ואני אנסה את זה ואני אתקן אתכן. עד אז אני לא יודעת מבחינת איך זה עובד ומפיץ, אבל הרעיון אהבתי ממש. אז איפה אפשר לקנות את הריחות האלה? איפה קונים? אני לא יודעת, אף פעם לא היה לי כזה. ואני עוברת לחבילה ממש ממש חשובה. תראו, יש פה שני לקים בצבע ורוד, ויש פה את הסרט הזה שהוא הסימן של העמותה של סרטן השד. כמו שאתן יודעות או לא יודעות, הצבע באמת שמזוהה
עם כל העניין הזה זה ורוד, ואני הכי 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 שמחה וגאה לקחת חלק בקמפיין של נייל סטודיו ביחד עם עמותת אחת מתשע. אז באמת זה סופר חשוב לי בדרך, הנה כתוב פה ש-92% הם אחוזי הריפוי של נשים שגילו מוקדם את סרטן השד. זה סופר חשוב, תבדקו את זה, לכו להיבדק, אל תבזבזו זמן, זו בדיקה קצרה שיכולה להציל חיים. ובאמת אני הכי שמחה בעולם לשתף ולהעביר את זה הלאה, ואם יש אפילו מישהי אחת שתלך להיבדק בזכותי, בזכות זה שהראיתי את זה פה, אני יותר מאשמח. חודש אוקטובר שהתחיל עכשיו, זה חודש באמת המודעות לסרטן השד, גם פה בארץ וגם בעולם. אז במעבר חד אנחנו נעבור לחבילה הבאה, אבל לכו להיבדק, זה חשוב חשוב חשוב. אבל החבילה הבאה היא מגילתי, רק מהצבעים אני כבר אוהבת את מה שהולך פה, אבל האמת שזה ליין טיפוח של מוצרי ניקוי לפנים של מיקיילה ביוטי, שהגיעו לגילתי במחירי השקה. יש פה, האמת שהכי מעניין אותי לנסות ועוד לא הספקתי, אני פשוט לא מספיקה הכל, את הג'ל שמתי כבר במקלחת, בגלל זה הוא לא פה, אמרתי שאני חייבת לנסות אותו, שזה כאילו מי פנים, חלב פנים ומסיר איפור בתכשיר אחד. אז שמתי אותו במקלחת כי אני רוצה לנסות, אבל עדיין לא ניסיתי. המוצר הבא שגם ככה ממש מעניין זה קרם, מסיר איפור, מרקם של קרם, שבעצם ברגע שמתחילים להשתמש איתו זה הופך כזה לנוזל. אז כן, גם אני רוצה לנסות ועדיין לא הספקתי. ופה יש מים מיסלריים, והוא מיועד גם לעיניים וגם לשפתיים, אז זה נגיד משהו שממש חשוב לי במסיר איפור, שאני אוכל להשתמש גם בעיניים, בשפתיים, בלי לפחד. אז ככה, זה המוצרים מגילתי, שתודה להם. מבטיחה שאני בקרוב אנסה את זה, האמת שהקרם ממש מסקרן אותי, והג'ל שכבר שמתי במקלחת ועוד לא הספקתי להשתמש בו, אבל אני הולכת לנסות אותו גם. חוץ מזה, תכננתי לצלם היום עוד סרטון אופנה, ואני קצת חוששת שאין לי כוח לזה. זה מה זה קשה לצלם סרטון אופנה? זה סרטון שיוצא כאילו דקה לאינסטגרם, דקה, דקה ב-20 גג, והוא מוציא ממך כל כך הרבה אנרגיה, והחדר מבולגן וכל הלוקים שצריך לבנות, זה מה זה קשה, באמת אתן לא מבינות עד כמה. אז לכו לאינסטגרם ותעקבו ותעשו לי לייק על הסרטוני אופנה, כי זה ממש ממש קשה, באמת. ותכננתי היום לצלם עוד סרטון אופנה, שאני חוששת שזה לא יקרה היום, נראה, כי אני עוד אמרתי שאני הולכת להכין עוגיות נוטלה, שאני לא אצלם לכן את זה, כי יש סרטון שאני מכינה בסגר הקודם, עוגיות נוטלה, סופר טעימות, אז אם אתם רוצות מתכון, אני אקפיץ לכן פה, תלכו, תכינו, הן ממש ממש טעימות, אז כאילו מתחסלות ביום. וזהו, אני חושבת שאני אסיים את הוולוג הזה פה, שלא יצא חופר מדי. וולוג יומי כזה, סגר, חבילות, עדכונים, כרגיל. אנחנו ניפגש בוולוג הבא, אל תשכחו לספר לי איזה תוכן בא לכם לראות, מה בא לכם לראות יותר בערוץ, פחות. אל תשכחו להירשם לערוץ, אם במקרה אתן עדיין רשומות, להירשם, להפעיל את הפעמון, לעשות לייק, להשאיר תגובה, ולעקוב אחריי באינסטגרם, ממש מעניין שם. יאללה, אוהבת אתכן, שולחת לכן מלא נשיקות.